לשנות לטובתי את השיטה. הממסד מסתדר עמוק בתוך הבירוקרטיה, בלי אמפתיה, מנצל את הסיטואציה. מה שקורה לה הוא היום, מחר יכול לקרות גם לי. זאת המציאות הכי לא סרט בדיוני. מגן דוד וחצי סהר למגבי הצער, מטריפים רקט הפר, חיים ביחד על התאר. זוהי האירוניה, סיופה של הסימפוניה, חוזר היכולת להגיע להרמוניה. למרות כל הקשיים את הטוב אני זוכר, אם אני בבלבלה מיד אני אומר, אני יודע שהכל יסתדר. היו זמנים קשים, בסוף הכל עובר. הגדול. אני יודע ש...